היי. בוא נעשה לו כבר במרוץ של מיליון, מותר לו חצי כוס מים. לא, אין לו אסור כלום. ברבי אוכל פלאפל. פלאפל. פלאפל, מה אוכל? פלפל. פלפל. ברבי אוכל פלפל. בוא נאמר, פיל הרצפה. אם נופל לרצפה, אתה אוכל מהרצפה. כמה פלפלים יש פה? כמה פלפלים? עכשיו זה 8 על השולחן. 8? כמה כסף הוא מרוויח? 100 שקל. ברבי? תן הכל, תן הכל. זה יוצא לו בסך הכל הערב 6. הבנתי את הטכניקה, בראשון הוא עשה כאילו זה לא טרי? לא אחי. השמן! אסור לך להקיא 24 שעות אחר כך. 16 פלפלים הערב הוא אכל. תגיד לי, אתה מרגיש משהו או שאתה כבר בשלב שאתה לא מרגיש? אני אחרי כמות האימונים שעשיתי כל כך שורף לי בפנים עכשיו, כאילו אתה מרגיש משהו או שאתה כבר לא מרגיש שום דבר? אתה יכול לאכול עכשיו 100 פלפלים? אם אני עכשיו שם 100 פלפלים 1,000 שקל, אתה אוכל? אוכל. כי אני אשים. אתה אוכל? אתה כבר לא מרגיש כלום? אני כבר לא נושם, אחי. אתה כבר לא מרגיש כלום? יפה, יפה מאוד. יפה. אני כבר לא נושם. אם אני שם פה עוד 20, לא אוכל שום דבר. תמורת 1,000 שקל, אתה אוכל? כי אני אשים. טוב, יאללה. יאללה טוב. נשאר לך פה אחד אחר. אין. אחי, מרגיש כמו פאקינג גנגבנג. בנג באף. אתה, אחי, נראה כאילו הקצו אותך 100 דבורים בפרצוף, באמת. ככה אתה נראה. עם הפה, אל תיגע. תאכל את זה עם הפה שלך. הכל. זהו. עכשיו אמינות, אסור לך להקיא ולחרבן 24 שעות ואז אתה מקבל את הכסף. אסור לו לחרבן ולהקיא 24 שעות. ברבי אמינות, חליבה. חליבה הולך לישון עם ברבי במיטה. אם הוא מקיא, אתה מביא לי 150 שקל. סגור. זה הכסף שלך? היי! תביא 20 שקל. אחי, 20 שקל על זה. הוא מיירר, אחי. תביא לי. זה הפעם האחרונה שאני מוותר לך. פעם אחרונה. אסור לך להקיא. בסדר? 100 שקל עוד 10 פלפלים? לא? לשים את הכסף על השולחן פה? 16 פלפלים. אחי, לפניך קערה הייתה מלאה. הפלפל השמן הזה. מה אתה חושב? על מה אתה חושב, אחי? על מה אתה חושב? על מה אתה חושב? על השבי? על השבי? שם? על איך זה להיות בשבי? כן. ועל איך גלעד שליט הוא היה כזה גיבור? ועל כמה אני קטן? ומסכן. יפה. Do the happy dance? Do the happy dance? Do the happy dance? כמה פלפלים אכלת? זה עניין שזאת מענת שהוא מקיא, אחי. דן! צ'או. ביי. ביי, שפל. טוב. לא, הופ. אתה חייב לי 15 שקל. אחי, אני הזהרתי אותך. תביא לי 15 שקל עכשיו. חליבה, אם הוא מקיא 150 שקל תחזיר לי. סומך עליך.